אנחנו היינו פה לפניך. לפניך. אני הייתי פה לפניך. אנחנו נהיה פה גם אחריך. אדוני רוצה לומר כאן? בבקשה, אדוני. אדוני יושב ראש וחברי הבית, אני לא התכוונתי לדבר, אבל שמעתי את אמירתו של חבר הכנסת זחאלקה. אתה אמרת, אנחנו היינו כאן לפניך ואנחנו נהיה פה אחריך. החלק הראשון לא נכון, והחלק השני לא יהיה. תודה, אדוני ראש הממשלה. לא למחוא כפיים.